היי, תודה שבאתם. אני טוני, מי שלא מכיר. אני מוביל את ייצור המוצר באופן ווב. וכשהציעו לי להעביר ספוטלייט, אמרתי, זה אחלה הזדמנות. טיפה להרכיב מה זה פרודקט דיזיין. תהיו מופתעים, אבל לא הרבה יודעים מה זה בכלל אומר, מה אנחנו עושים ולמה. אז לפני זה כמה דברים עליי ועל הצוות. למה בכלל אני מתעסק בפרודקט דיזיין? תמיד רציתי לעשות דברים שנותנים value בסקייל רחב, שמשפיעים על הרבה אנשים. ואם לחשוב על זה, כמעצב מוצר, כשאני יוצר חוויה שמאפשרת לחסוך לבן אדם לפחות 5 שניות ביום, והבן אדם הזה משתמש במוצר הזה נניח שנה, ואנחנו מכפילים את הזמן הזה כפול כמות המשתמשים נניח 1,000, 100,000, מיליון, 10 מיליון יוזרים בשנה, אז כמה זמן חסכתי לו? כמה זמן חסכתי לאנושות? וזו בעצם הסיבה שהובילה אותי לתחום הזה. זה מאוד מרגיב. וכמה דברים על הצוות. אני לא לבד, אנחנו 3 אנשים בצוות. יש לנו את קסניה. קסניה איתנו כבר יותר משנה. היא מעצבת את מרבית היישומים החדשים של OpenWeb. והיא גם fully owner של כל מה שקשור למרקטינג, ל-commercial mockups. שבעצם כאשר אנשי ביזנס מגיעים אלינו, או מגיעים לעסקאות ומתכוננים אליהם לסגור עסקאות עם לקוחות, הם משתמשים במוקים שלנו ככלי מאוד חזק בשביל לסגור את העסקאות האלה. אז קסניה תומכת בזה מאוד. ויש לנו את מיכאל שהצטרף לצוות שלנו שוב פעם, כי לפני כמה שנים הוא היה איתנו כבר. הצטרף לא מזמן, לפני כמה חודשים, והוא נותן יד מאוד חזקה ב-Next Project, שזה פרויקט עוצמתי ואסטרטגיה עבור כל החברה. ובזכותו אנחנו מצליחים להביא את הדברים בזמן ובאיכות. אז מה זה פרודקט דיזיין? למישהו יש רעיונות? UX. מכיר טוב מדי. מישהו? סבבה. אז לא סתם התחלתי את זה. יש כל מיני מונחים, וזה יוצר בלבול. יש את ה-UX, UI, Information Architecture, Interaction Design, Product Design, Service Design, Design Systems. מה רק אין? אז בואו טיפה נרחיב על המונחים, איך הם הגיעו למצגת הזאת, מה מבדיל אותם ומה בעצם מכל זה תחום שלנו. אז קודם כל, בתחילת 80, נהוג לחשוב שהטרמינולוגיה של UI Design, User Interfaces, נוצר כשג'ובס עבד על המקינטוש הראשון. למה זה היה חשוב? מי שלא יודע, ג'ובס היה מעצב, והוא הבין את הערך של העיצוב במוצר שהוא בנה. אז מה בעצם היה הערך שהוא, כאילו, למה הוא החליט שזה חשוב? והוא צדק, כפי שאנחנו רואים לפי אפל. בגדול, כן. בגלל שמקשיבים לפני, אפל לפני מקינטוש, לא היו מקשיבים עבור אנשים רגילים, הם היו מוצרים עבור אנשי טכנולוגיה. ואם להביא לבן אדם אחר, מה שמיועד מבחינת השימושיות וממשק עבור איש טכנולוגיה, הם פשוט לא ידעו מה לעשות איתו, ולא יקנו, וזה הפיל את העסק. אז ככה נוצר ה-User Interface, שזה בעצם מתמקד בלבנות את החלק הוויזואלי, לעשות את הממשק נוח, ברור, אקססיבילי, ויפה, גם.
אחרי כמה שנים, מישהו בשם דון נורמן, שגם היה עובד באפל באותו רגע, באותה תקופה, הציע טרם חדש, UX, חוויית משתמש, user experience, שאנחנו מכירים קצת יותר, שבעצם הטרם הזה כולל בעצמו גם את החלק של ה-UI, אבל מסתכל על העולם של עיצוב המוצר בצורה יותר רחבה. שבעצם זה כולל את החוויה הכללית של המוצר, מהרגע שהמשתמש פתח אפליקציה או אתר או whatever else, ועד הרגע שהוא הצליח לבצע את המשימה שבשבילה הוא פתח את המוצר הזה. ואז, במהלך השנים, האינטרנט המשיך להתפתח והתחיל לגדול בצורה מטורפת. בעצם לקראת תחילת 2000, אנשים משתמשים באינטרנט קיבלו אפשרות לפרסם תוכן, לפרסם, לשתף, רשתות חברתיות, בלוגים, אתרים שאנשים התחילו לבנות, ועולם של ה-UGC פשוט פיצץ את האינטרנט. זה נהיה אתגר עיצובי מאוד חזק. וככה נוצר הטרם של Informational Architecture, איך אנחנו מסדרים את התוכן בדברים מורכבים, ככה שזה עדיין יהיה נגיש וברור ונדע איפה לחפש מה. ואז ג'ובס שוב פעם יצא על הבמה והראה שכל מה שבנינו עד היום, כאילו במהלך 30 שנים, 20 שנה, יכול להיות בכף יד, האייפון הראשון. ואז Interaction Design נהיה הפוקוס העיקרי של המעצבים. כי איך בעצם אנחנו לוקחים את הממשקים הרחבים שבנינו עבור משהו די סטנדרטי, אם אתם זוכרים באותה תקופה עוד כל המסכים היו מרובעים, הם לא היו מלבנים כמו היום. אז כל החוויות היו פחות או יותר אותו דבר. גם הגודל לא היה יותר מדי שונה בין מסך לבין מסך. ואז Interaction Design בא לפתור את הצ'אלנג' הזה, איך אנחנו בונים את החוויות ככה שהן יהיו מתואמות גם למסכים גדולים וגם למסכים קטנים וגם לשעונים בסופו של דבר וכן הלאה. ובסופו של דבר הגענו לתחום של Product Design, שבעצם כאשר אנחנו מדברים על מוצרים מורכבים, אנחנו תמיד חייבים להסתכל עליהם מכל הכיוונים. גם מכיוון של UI, גם מכיוון של UX, גם מכיוון של Interaction ו-Informational Architecture ומה רק לא. ובעצם ה-Product Design זה טרם שכולל בפנים את כל מה שדיברתי עליו קודם. אבל כפי שאתם רואים בסלייד, זה עוד לא הכל. כי בסופו של דבר, למרות שאנחנו לא משתמשים בטרם Service Design, זה מה שאנחנו עושים בפועל. למה אנחנו לא משתמשים? כי אפילו Product Design אף אחד בינתיים לא מכיר, כמו שגילינו עכשיו פה. אז Service Design לוקח בחשבון לא רק את החלק העיצובי של כל מה שהיה בעשרות הקודמים, אלא גם את החלק של הביזנס ואת החלק של ה-customer. כן, אז יש לנו 3 stakeholders, user, end user, customer והביזנס. כן, והופך את זה למשהו מרוכז, למשהו אחיד, קוהרנטי. וחלק מזה זה גם Design Systems, נדבר על זה אולי בהמשך. אבל בפועל זה מה שאנחנו עושים, Design, Service Design and Design Systems. האם אפשר לבנות מוצר בלי מעצב? מה דעתכם? אל תקראו. לא נדייק, מוצר. אפשר מעצב הוא יודע לעצב, גם יודע לעצב. נקודה טובה. כן, אפשר ליצור מוצר בלי עיצוב, בלי מעצב, אבל זה כמו לבנות בית, בלי שיש תוכנית בנייה. יש רעיון של בית, אנחנו יודעים מה הבית אמור לעשות, איך הוא אמור להיראות, אז אנחנו יכולים לבנות בלי עיצוב, בלי תוכנית, משהו שיהיה דומה לבית, יהיו בו חלונות, דלתות, ובפנים אפשר לשים שטיחים וכיסאות אפילו. אבל ולהכניס לשם אנשים שיגורו שם. אבל ברגע
שתהיה להם אפשרות לברוח לבית שנבנה בצורה יותר מקצועית, הם בטח יעשו את זה. אז מה הערך העסקי של דיזיין? קודם כל, פרודקט דיזיין מתפקס, מאפשר לבנות מוצרים שהם גם נוחים עבור המשתמש, user friendly, ברורים, נוחים, גם נראים טוב וגם פונקציונליים. הם מאפשרים להגיע למטרת המוצר. וזה בעצם משפר את שביעות הרצון של המשתמשים ומן הסתם גם לקוחות, כי אם המשתמשים שבעי רצון הם יחזרו וכולם ירוויחו מזה. זה יוצר נאמנות של הברנד ושל המוצר, שוב פעם, גם בעיני לקוחות וגם בעיני המשתמשים הסופיים, וזה משפיע על הסיילס, אם אנחנו מדברים על SaaS products או B2B, 2C. ובסופו של דבר כל זה מוביל אותנו ליכולות להתחרות בשוק בצורה הרבה יותר יעילה ולנצח את התחרות ולהציג רווחיות עסקית. אז איך זה עובד? הכי טוב זה עובד בשילוב של Product Management ו-Product Design. אחד בלי שני לא שלם. כל אחד יש לו את תחומי עניין משלו, אבל יש גם הרבה מאוד דברים שאנחנו משתפים פעולה בצורה מאוד צמודה. לא ניכנס יותר מדי לפרטים, אבל שורה תחתונה זה כאשר מנהלי מוצר מפוקסים על להגדיר מה המוצר שאנחנו צריכים לבנות ולמה אנחנו צריכים לבנות אותה בצורה כזאת או אחרת, מעצבי מוצר מפוקסים על להבין ולהסביר ולהגדיר איך בפועל אנחנו נעשה את זה, מה בפועל נביא לפיתוח שזה יבוצע בסופו של דבר והמשתמשים יראו את זה. וזה בערך התהליך שלפיו העולם של פרודקט דיזיין עובד, כולל אותנו, עם קצת אולי אופטימיזציות מהצד שלנו עבור הארגון שלנו, אבל הכל בסופו של דבר מתחיל מבריף שבו אנחנו מבינים מה אנחנו עושים ולמה. אנחנו עושים ריסרצ' של משתמשים, של השוק, של מוצרים דומים, בשביל להבין מה לעשות עם זה, איך לפתור את זה, מה החוויה, מה האקספיריאנס שאנחנו רוצים לספק למשתמשים. ואז בהתאם לזה אנחנו בונים user flow, ש-user flow זה בעצם מה השלבים שהמשתמש צריך לעבור מהרגע שהוא פתח את האפליקציה, עד הרגע שהוא הגיע למטרתו. בהתאם לזה אנחנו בונים קונספטים, UX, UI, פרוטוטיפים, עושים מבחנים עם משתמשים, עם צוות פנימי, מקבלים אינסייטים, בהתאם לזה עושים אופטימיזציות, זה יכול להיות כמה איטרציות, ואז כשאנחנו שבעים רצון מהתוצאה, אנחנו כבר מתחילים לעבוד על הדיזיין הסופי שאנחנו מעבירים לפיתוח, end of. ברגע שפיתוח מסיימים אנחנו עושים QA, להבין שמבחינה ויזואלית ומבחינה לוגית הכל עובד כמו שתכננו, זה מעביר את החוויה שבנינו. וזהו, המוצר משתחרר לאוויר, משתמשים רואים אותו, עובדים איתו, לקוחות גם, ואנחנו מתחילים לקבל פידבקים. הפידבקים האלה הולכים לבקלוג, שהוא מכיל גם את האופטימיזציות שקיבלנו, רעיונות עליהם מהפידבקים. גם הפיצ'רים החדשים שמנהלי מוצר מבשלים שנים על גבי שנים. וגם רעיונות UX שנולדות אצלנו בזמן העבודה, בזמן התהליך. ואז כשמגיע הזמן אנחנו מתחילים את הסיבוב מההתחלה.
וככה במקביל אנחנו יכולים לעבוד על 5, 6, 7 פרויקטים בהתאם לכמות האנשים בצוות, בהתאם לכוח. וזהו, אז העבודה שלנו היא פחות או יותר כזאת. וכל זה מתלווה על ידי ה-Design System part. ש-Design System זה, כשאנחנו בונים דברים כאלה מורכבים, מוצרים מורכבים, זה תמיד מערכתי. אנחנו רוצים שזה יהיה אחיד, אנחנו לא רוצים כל הזמן להמציא את הגלגל מחדש, אנחנו רוצים להבין איך אנחנו ניגשים למשהו, להבין את זה פעם אחת, לבנות את זה פעם אחת, ואז להשתמש בזה תמיד. זה חוסך זמן פיתוח, זמן עיצוב, מוריד כמות באגים, מאפשר למוצר להגיע ללקוח או למשתמש הרבה יותר מהר ויעיל. וזה אחד הפרויקטים שהיום אנחנו עם Next, עם אופק פה, עובדים מאוד מאוד חזק ובצורה מאוד מקצועית. Industry Standard Approach. וזהו, אז דיזיין מעולה זה לא רק לבנות מוצרים שמשתמשים בהם. זה לבנות חוויות שאנשים אוהבים. זהו, מקווה שנהנתם, זה בגדול הכל. תודה על הזמן. מקווה שהיה כיף. רגע. במידה ומישהו לא מכיר, או מכיר, אבל לא זכר, או שכח. אם אתם מעוניינים ללמוד יותר, כן, למה לא? מרקטינג, בדיוק חסר לנו. אז אם אתם מעוניינים לשמוע עוד על פרודקט דיזיין, על פרודקט באופן כללי, על מוצרים, והכל בדיוק פתחתי ערוץ חדש באנגלית, לפני כן היה לי ברוסית, אמרתי אני צריך לצאת לרמה חדשה. אז אני אשמח, השארתי פה ברקוד, אתם יכולים לצלם, או שאתם יכולים, כן, תודה רבה. יש שאלות, כן. כן, יש שאלות, בכיף. קודם כל, הייתה לך שאלה טובה של מתי מביאים מעצב, למה זה חשוב? יש גרף מאוד חזק שמראה על החברות הכי מצליחות ומוכרות היום. מתי הם גייסו כל בן אדם, במפתח ראשון מוצר מעצב, ורואים שחברות עם הברנדים הכי טובים היום, הביאו מעצב בשלב מאוד מוקדם בחיים. לדעתי, חזק מאוד. דבר שני שאני רציתי לשאול, זה רקע שני עיגולים של פרודקט מנג'מנט כן, ודיזיין. ופרודקט דיזיין. מתפתח איזשהו משהו שכאילו אני רק שומע עליו בינתיים, פרודקט אנג'יניר, שהוא קצת מכל דבר. כאילו, שהיום אתה מסתכל על השוק הזה של אנשים שבונים עסק בעצמם, לבד, או עם עוד גב ובן אדם אחד. אני חושב שיש מישהו אחד שיכול לרכז את כל הכישורים האלה, כמובן הוא לא יביא את זה לרמה הכי גבוהה, אבל אם אתה חושב שזה משהו שהוא יכול להתפתח כיוונים יותר גדולים ממשהו היום. שאלה מעולה, וגם קיבלתי כמה אינסייטים ממנה, אני אעשה מחקר. אף פעם לא שמעתי על פרודקט אנג'ינירינג, כן, אבל נשמע מעניין ובטח שווה לחקור. אני חושב שבשלב הראשון של הארגון, של המוצר, בן אדם אחד בהחלט יכול לקחת על עצמו הרבה דברים וללבוש הרבה כובעים בו זמנית. וזה גם מה שבדרך כלל ככה כל סטארט-אפ נולד. אבל באיזשהו שלב, לפי דעתי, בן אדם צריך להתמקד במשהו וללמוד לתת מושכות גם לצוות שלו, שזה לא פחות חשוב ואף יותר בשביל הצלחת הארגון. תודה על השאלה. עוד מישהו? אני לא יודעת אם זו שאלה, מה שאמרתי, הייתי שמחה לראות אפילו אחר כך, כי אני לא יודעת אם זה להפוך עכשיו, אבל באמת לראות איך זה בא לידי במוצר שלנו, כאילו כל ההסבר הזה, איך באמת בחוויה של המשתמש, איך זה באמת בא לידי. אני מאוד אשמח. ברגע שתסדרו לנו וילונות פה, ונוכל להציג את זה בצורה טובה. אז 100%, אני אשמח, מי שיהיה מעוניין, רק בכיף ובאהבה. עוד מישהו, חברים?
זהו, תודה.